טוב, אז אני עידו נמיר, אני ראש תחום ניהול ידע בארגו. אני אספר לכם בשתי מילים על חברת ארגו. זו חברה שבעצם מסייעת לארגונים להגדיר אסטרטגיות ניהול ידע, שזה אומר בגדול גם איך נשתף ונשמר ידע בתוך הארגון, אבל גם איך נייצא אותו החוצה. והרובד השלישי הוא באמת האיסוף של ידע מהחוץ פנימה לתוך הארגון, ועל הרובד הזה אנחנו קצת היום יותר נתמקד. אנחנו בעצם דואגים לשני אלמנטים. אחד, שיהיה תמיד שיתוף בידע בין גורמים רלוונטיים, אם זה בתוך הארגון או בין הארגון החוצה, והשני זה שימור על ציר הזמן של הידע לשימוש חוזר, ובעצם בזה אני אתמקד היום. רק כדי שאני אדע, כמו שהבחור שאל על האנגלית, אני לא הולך לדבר באנגלית, אבל שאני אדע באיזה רמה להישאר, האייקון הקטן הזה שליד עידו נמיר למטה, כולם, מוכר לכולם? יש מישהו שלא יודע מה זה אומר, השטרודל עידו נמיר הזה? אז עבורך נספיק. זה היוזרנים שלי בטוויטר. אנחנו נדבר קצת על טוויטר, כי זה מקור ידע מקצועי חשוב מאוד, שאנחנו עושים בו הרבה שימוש. בעצם הרשתות החברתיות עמוסות בהמון המון המון אינפורמציה, הרבה ממנה לא רלוונטית בשום אופן לארגונים, גם לאנשים פרטיים הרבה ממנה לא רלוונטית. אני במהלך ההכנה של המצגת אספתי כמה נתונים מעניינים בשבילכם מתוך השיטוט בלינקדאין, טוויטר, פייסבוק ושוב. לדוגמה, ראינו קודם את דונלד טראמפ, נראה אותו שוב, הוא כוכב פה היום. אם הוא היה רץ מול אובמה, הוא היה מקבל רבע מקולות הבוחרים. נתון מעניין, האמריקאים. עוד נתון מרתק שמצאתי זה שהכי כדאי להיות אמא בנורווגיה, והכי גרוע להיות אמא באפגניסטן. עשו איזשהו סקר שבדק את הסיכוי שלך לשרוד את הלידה, את הזכויות שתקבלי אחרי, ובעצם יצא לנו הנתון הזה. ראיתי גם שב-2011 ימכרו יותר מ-400 מיליון סמארטפונים, שזה נתון מטורף, כי בעצם כולנו הופכים תחנת תקשורת מהלכת. ראיתי גם את הנתון שהאנושות מבלה יותר מ-100 מיליארד דקות בחודש ברשתות חברתיות. זה אומר שזה רבע מסך הפעילות ברשת בכלל, הפעילות הכי נפוצה ברשת בכלל. נתון מדהים, לינקדאין, טוויטר, דלישס, כל הרשתות. ראיתי גם ש-40% מבני ה-65 פלוס גולשים באינטרנט, וגם נתון מאוד יפה, מתחבר עם מה שאני רואה אצלי בבית, אבל זה באמת נתון מרתק. והנתון האחרון המרתק הוא שהנער הממוצע שולח כ-50 אס-אמסים ביום. אגב, הדוגמה שיש פה היא, אתם מכירים את התיקון אוטומטי של אייפון, שהוא מתקן לכם את הטקסט? אז זו דוגמה יפה שהם הביאו, שהילד כותב, האמא כותבת לילד, Your mom and I are going to divorce next month, והוא עונה לה, what, why, call me? ואז היא אומרת לו, I wrote Disney and this phone changed it. אז היא כתבה לו, we are going to Disney next month. אז צריך גם להיזהר בזה. אבל כל הנתונים המרתקים האלה, יש עוד נתונים, תראו מה זה. 9 מתוך 10 אנשים בטוחים שתומאס אדיסון המציא את הנורה, גם אני חשבתי ככה, אבל זה טעות, ג'וזף סואן המציא אותה, הוא רק שכלל את התהליך והפך את זה שיטתי. והנתון המרתק הזה זה שאם נולדת לכם בת, נולדה לכם בת, כדאי שתקראו לה דבורה או דבורה באנגלית, כי זה השם הנפוץ ביותר למנכ"לית, אם תרצו, שהיא תהיה מנכ"לית בעולם. אז כל הנתונים המרתקים האלה באמת, מעבר לעובדה שהם מעניינים בפני עצמם, פחות רלוונטיים לנו כארגון מקצועי באשר הוא, ואני רוצה היום להתמקד בהרצאה בעצם על הרשתות החברתיות כמקור ידע מקצועי עבורנו. זאת אומרת, ההרצאות האחרות הייתי קצת התמקדו יותר בהיבטים של שיווק ברשתות החברתיות, ואני פה רוצה לשים את הפוקוס יותר כהרשתות החברתיות כמאגר ידע עבורנו כמידענים או כאנשי שיווק או בכלל בארגונים. אז מה שאתם רואים פה, הבחורה שהיא טרם נחשפה לטוויטר, ככה נראה טוויטר באותו ערב שישבו המייסדים בבית וציירו על דף כזה, עשו סקיצה של איך ייראה טוויטר אצלם בסלון. מהסקיצה הזו הם גדלו לחברה של כמה עשרות מיליארדים, לא יודע, עם האובר פרייסינג של סקייפ, אז בטח הם יכולים גם לקבל כבר סכום מאוד יפה. בעצם כל אדם יכול לכתוב סטטוס קטן, נכון, מה קורה איתו, עד 140 תווים, כמו שהזכירו קודם. זה התחיל בהתחלה באמת בקטע חברתי. כותבת בחורה just married, או שאיזשהו בחור מספר לחברים שעוקבים אחריו, עוקבים בטוויטר, שנולד לו תינוק חדש. עם הזמן הצטרפו גם יכולות של תמונות, ואז
נשים התחילו לספר שהן בהיריון דרך הטוויטר, או לספר שהן לא בהיריון דרך הטוויטר. ועם השנים, שנים, זה לא כזה הרבה זמן קיים, אבל עם הזמן בעצם גם הסלבריטיז התחילו להשתמש בטוויטר, וזה הפך כלי תקשורת עיקרי שלהם עם הציבור. היום באמת אתם רואים שם כוכבים גדולים שהפכו היוזרים הכי כבדים שם. ראינו קודם, בהרצאה הקודמת, הפוליטיקאים מיד אחרי הגיעו והתחילו להשתמש בזה ככלי להעביר את המסרים שלהם, ולקראת הבחירות אובמה באמת היה הגדול פורצי הדרך שהשתמש בטוויטר ובפייסבוק ובלינקדאין בצורה כל כך פופולרית, כל כך נרחבת שאפילו אותי הוא יישאר כחבר. זה אומר שהוא באמת לא ממש היה ברירה. בחודשים האחרונים אנחנו רואים שהטוויטר הפך בעצם כלי של מה שנקרא citizen reporter, או זאת אומרת אנשים התחילו לדווח חדשות מתוך מהשטח. אנחנו רואים פה נגיד איזשהו טוויט שקיבלתי לפני שבועיים מדארה, מסוריה, שמספר בחור שגר שם שאין מים, אין חשמל, קווי הטלפון נפלו, הוא מצלם גם איזה גופה בחוף שלא נאספות הגופות אפילו. באמת אנחנו שומעים מהם לפני שאנחנו שומעים מפוקס או מ-CNN את החדשות. הדוגמה הכי טובה כמובן מתי זה, שבוע שעבר היה. מכירים את הבחור הזה? הוא איזשהו איש IT, סוואי אתר, איש IT שעובד באבות הבד, בפקיסטן. הוא מספר באחד בלילה, יש איזה הליקופטר שעובר מעליי, תופעה מאוד מוזרה פה באזור שלנו, וכמה שעות אחרי זה הוא מדווח, אני הבחור שדיווח על חיסול אוסאמה בזמן אמת, זאת אומרת, היה הראשון לדווח על זה. בין לבין, כמובן שבין לאדן פרסם בפייסבוק, be right back, someone's at the door, אז איזושהי בדיחה של הצהרה, שלחו לי את זה, זה מצחיק. ואז בעצם יש את קיף אורבן, אותו עובד שעבד בעבר אצל דונלד רמספלד, הצ'יף אוף סטאף שלו, שהיה הראשון לדווח לפני שאובמה עלה לאוויר, שבעצם מסיבת העיתונאים מסביב חיסולו של אוסאמה. זה לא משנה הרי זה דיברו, אם הוא קיבל את זה ממקור עיתונאי או מקור פוליטי, בכל מקרה, יש פה סקיצה יפה ויזואלית של ההתפזרות של זה. כשהוא הוציא את הטוויט שלו בטוויטר, למעשה בשניות זה נפוץ לכל עבר. אתם רואים שם למטה עוד איזה קטליזטור, עיתונאי חבר שלו שגם הוציא את זה להמון גורמים. כולם ידעו לפני שאובמה התחיל לדבר כבר במה עוסק החיסול. אני מבחינתי אגב את המצגת עברתי בהצלחה, שהצלחתי לא לבלבל פעם אחת בין אוסאמה לאובמה, ולא עבד טוב בבית. אנחנו רואים שהטוויטר הפך גם כלי מצוין למדידת הדופק העולמי. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות טרנדים, פה אנחנו רואים בעצם את עשרת הנושאים שצויצו, הנושאים שהכי הרבה צייצו עליהם ביום של החיסול של אוסאמה, ואנחנו רואים שבאמת אוסאמה, OBL, Navy Seals, כל המילות מפתח שעוסקות בחיסול עלו חזק בטרנדים. ואפילו כדי שהאמריקאים יוכיחו את המשפט, מה שנקרא שהם חיים בסרט, אז ג'ק באואר, סוכן ה-CTU מסדרה 24, גם הוא איכשהו השתרברב לשם. ולהבדיל אלפי הבדלות, שבוע קודם, הטופ טרנדינג של החתונה של וויליאם וקייט, אנחנו רואים בעצם שכל עשרת הנושאים הראשונים היו סביב החתונה, וויליאם וקייט, רויאל וודינג וסוגיות אחרות. אבל אם אני בעצם מתמקד חזרה לענייננו, איך אנחנו יכולים להשתמש בטוויטר בארגונים שאנחנו עובדים בהם, אז הזכירו קודם כל את העניין בהרצאה הקודמת שהטוויטר הפך כלי שימור לקוחות ושירות לקוחות נהדר. יש פה איזה שתי דוגמאות יפות מחברה שעושה שימוש מאוד יפה בטוויטר לשירות לקוחות. אם אתם תצייצו שיש לכם תקלה או התאכזבתם ממשהו, מיד יענו לכם. מנגד חברה מתחרה שלא מפקירה לחלוטין את הספירה הזו לגולשים, אבל זה כלי מצוין לשירות ומאפשר לנו גם לפרסם, גם לשרת, גם לשווק ללקוחות. ובעצם, אם אני עושה עוד יותר drill down, הטוויטר הפך מקור מקצועי למידע, לכל גורם בארגון שרוצה לאסוף אינפורמציה שהיא. זה יכול להיות איש מקצוע, כמו במקרה פה,
הבאתי טוויטים שעוסקים בפוטושופ, נגיד גרפיקאי שרוצה לדעת איך הוא עושה כל מיני אלמנטים בפוטושופ, אז יש לנו Deleting Brushes, A to Z Free Photoshop Plugins, כל מיני מידע מקצועי, אודות איזה מוצר או אודות איזה טכנולוגיה. יכול להיות שיבוא למרכז המידע איזשהו גורם בארגון ויגיד, אני צריך שתאסוף לי מידע על טוויטר, הוא מקור נהדר לאיסוף הזה. יכול להיות סתם בן אדם במסגרת עבודתו שירצה לתחקר קצת, לחקור משהו לקראת עבודה. עוד דוגמאות קצת שנראה, אז בצד השמאלי פה אנחנו רואים את מייקל, איזשהו מומחה שרפוינט שאני עוקב אחריו מתוקף העבודה שלי, והוא מפרסם פה איזה best practice שהוא למד של how to manage copies of document בשרפוינט 2010, לא משנה. זאת אומרת, המון ידע מקצועי בתחומים מאוד מאוד ספציפיים, שאין לנו שום דרך אחרת להשיג מלבד ללכת לקורסים, לפנות ליועצים, אבל פה בלחיצת עכבר אנחנו מגיעים לאינפורמציה הזו. בצד הימני אנחנו רואים את זה ממש ברמה של איזושהי בחורה ששואלת, תסתכלו על ציר הזמן, לפני 6 דקות, מישהו מכיר איזה המלצה לאנטיווירוס, דקה אחרי זה עונה למה.